וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר את בני ישראל, ויקחו לי תרומה ואת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. רבנו ארי כותב בשאר הפסוקים על הפרשה הזאת, מה זה ויקחו לי תרומה? אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אני רוצה שאיזה צדיק יהיה תרומה בעד כל העולם, יכפר על כל העולם. כמו שהוא אומר, תיקחו את תרומתי. אז משה רבנו הסכים. מה הסכים? תרומה, כמה זה תרומה? יש שלוש מידות בתרומה, הגמרא אומרת. מידה יפה, עין יפה, אחד מ-40. עין בינונית, אחד מ-50. עין לא בינונית, כבר לא הכי טובה, אחד מ-60. נכון? ואיפה זה רמוז? טוב, אז ויקחו לי כמה יוצא, 40. ויקחו לי תרומה מאת כל איש, אשר כל זה 50. אשר ידבנו ליבו, ויקחו לי תרומתי. משה רבנו, כמה שנים העולם קיים, יהיה קיים עד הסוף? 6,000. אם אתה לוקח 1 מ-40, או 1 מ-50 יותר נכון, מידה בינונית, 1 מ-50, אז כל 500 שנה אתה מוריד 10, נכון? כן? מדויק? כל 1,000 כמה? 20. כל 1,000 20. אז 6,000 שהעולם קיים, כמה יוצא התרומה שלו? 120. משה רבנו חי את 120 שנה שלו, כולו היה קודש, והוא הגיש תרומה לשם את 120 שנה שלו. לכן אמר, דבר בני ישראל ויקחו לי תרומה, מת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. אמר להם משה, תגיד להם, תרומתי שלי, אני נתתי את החיים שלי, אומר משה רבנו, בשביל עבודת השם יתברך. הרי כל כולו בא בשביל לגאול את ישראל, לקחת אותם להר סיני, להוריד להם את התורה, ו-40 שנה לימד אותם תורה ומצוות. אז אם כן, זהו, זה משה רבנו, הוא נקרא, ובמדרש כתוב, חלתו של עולם. מה זה חלתו של עולם? הפרשת חלה. כמה זה הפרשת חלה? לא בימינו. בימינו אנחנו נוהגים שמוציא גרגיר קטן בגודל עדשה. למה? כיוון זה הולך לשריפה. אבל כשיבנה בית המקדש, נותנים תרומה 1 מ-50. חלה תרומה. חלה, תפרישו תרומה. תראה מ-100. 2 מתוך 100, שזה 1 מ-50. אז לכן אמר, ויקחו לתרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. כך אמר, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם. מה קרה שדווקא בפרשה הזאת הוא מדבר איתם על תרומה? לפני כן לא דיבר, ואפילו בעשרת הדיברות לא מוזכר עניין הצדקה. וידוע שהצדקה זה למעלה מהכל, אלא עדיין הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם ייתן תרומה. יש הרבה, זה צריך לעבוד על זה קשה אצל ההמונים, וגם לצערנו אלה שחושבים שומרים מצוות, ויש לו כסף שזה לא שלו. אז מה הוא אומר לי? אני אתרום את זה, משוגע, חולה. אין לי איזה מילה מתאימה להגדיר אותו. למה? מה הגמרא אומרת? הרי שגזל לולב ולקח אותו ומברך עליו, מה זה נקרא? אין זה מברך אלא מנעץ, שנאמר, בוצע ברך נעץ אדוני. והקדוש ברוך הוא כתוב עליו, אני אדוני שונא גזל בעבלה. זאת אומרת,
אדם יגנוב וילך ייתן צדקה. או היה לי אחד פעם, אמר לי, הוא עובד של בעל הבית, בעל הבית שלי לא נותן תרומה. אני יכול לגנוב ממנו ולתת תרומות. אז הוא נהיה בעל הבית. אמרתי, אתה תהיה גנב והוא פושע. אז זה לא הולך ככה, כי כסף של צדקה צריך שיהיה טהור, ולא כסף שהוא לא טהור. יש שאלה ידועה, הרשב"א, היה גדול הדור. נחשב כאחד מהראשונים, מהקדמונים, אפילו כמו התנאים. מרן רבי יוסף קארו התחשב בדעתו מאוד. יש תשובה ברשב"א, שאלו אותו. היה שם איזה בית הכנסת שבנו אותה ואיזה מקום על קרקע שהיא לא שלהם. והם בנו את בית הכנסת. מה הדין? האם מותר להתפלל בית הכנסת הזה או לא? ולמה השאלה? כי יש לנו כלל בבבא בתרא, קרקע אינה נגזלת. אי אפשר לגזול קרקע. כי הכל יודעים, הקרקע הזו של פלוני אלמוני. אז כיוון שקרקע לא נגזלת, אני יכול להתפלל לכאורה בית הכנסת, כי זה עדיין של הבעלים. תשמעו מה הוא השיב להם. הוא השיב להם, נכון, שקרקע לא נגזלת. אבל אתה מדבר איתי על תפילה. למי אתה מתפלל? לקדוש ברוך הוא. איך אתה יכול ומסוגל לבוא להתפלל לפני השם במקום שהוא של גזל, שהוא עשוק, שהוא נגנב מידי הבעלים? ודאי התפילה לא תעלה. אומר לכן, אין להתפלל באותו בית הכנסת. לא מדין קרקע גזולה או לא גזולה, אלא מדין כמה שזה תפילה, ואתה מקיים מצווה, כמה מצוות בתפילה, ולימוד תורה ועוד, ותפילין ועוד ועוד ועוד. אתה מקיים בבית הכנסת, לכן תיזהר, אל תתפלל בבית הכנסת כזה שגנבו את האדמה. אז גם היום צריך להיזהר בזה. איפה אדם מתפלל? מה מתפלל? אז אם כן, ראינו פה שבתרומה, בכל דבר של מצווה, למה הוא נותן תרומה? שתגן עליו, שהצדקה תגן עליו. אם הוא גונב, אם הכסף שלו לא כשר, אז המצווה להפך, לא רק שלא תגן, היא יכולה להזיק. אז אומר לכן, תיקחו את תרומתי דווקא שיהיה דבר כשר, ממון כשר. ולכן נתן לנו את פרשת משפטים, שפרשת משפטים יש שם כל מיני דיני מקח וממכר, שומר, גוזל ונגזל, גנב וכולי וכולי, כל הדינים של ממונות יש שם. הרי שטיהרו וניקו את הכסף שלהם, הכסף שלהם נהיה טהור וזך, עכשיו תיקחו את תרומתי, עכשיו תיקח מהם תרומה. אלה הם דברי רבנו הארי, זכותו תגן עלינו. עוד אמר, כתוב בפסוק, והיה מעשה הצדקה שלום. מה פירוש? מה פירוש הפשט של הפסוק? אתה מתחיל יפה. הגמרא אומרת על הפסוק, אז יחזק ומעוזי, שלום יעשה לי שלום, שלום יעשה לי. מה פירוש? אומרת הגמרא שהעני הזה מסכן, אין לו בגד ללבוש, לא לחם לאכול, ובטח לא להביא לילדים אוכל. אז הוא יושב בבית שלו ומתרעם כלפי מעלה, ואומר לקדוש ברוך הוא, אני נולדתי וגם החבר שלי נולד. למה הוא יש לו כסף, יש לו והוא לא? אז מתחיל להתרעם, אז כאילו אין שלום בינו לבין השם יתברך. כי הוא מלא טענות, לא כתוב, והנה דמעת העשוקים ואין להם מנחם. גמרא אומרת הממזר, אומר, מה אני חטאתי? אבא שלו ואימא שלו רשעים, הביאו אותו באיסור. אבל הוא מה עשה? אין לקדוש ברוך הוא תשובה. והנה דמעת העשוקים ואין להם מנחם. זה מובא גם בזוהר פרשת משפטים. אז הוא אומר, עכשיו העני הזה מקטרג. מה, אז כעת נהיה קטרוג בעולם? אתה הולך
ונותן לעני הזה ממון, אם ידעת או לא ידעת, לא משנה, אבל ראית אותו עני, ונתת לו, אז אתה עושה שלום בינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל רבנו הרי מדגיש את המילה והיה. והיה מעשה הצדקה שלום. מה זה והיה? אומר, תדע, אין לך דבר שמחבר שם הוויה כמו צדקה. כי כידוע דברי רבנו הרי, בספר שער המצוות, שם כתב צדקה, כותבים צדי, דלת קוף ה. צדי, שני יודין הפוכין. וכאן למדנו שככה היו כותבים את הצדי. שהיוד אחד הולך לצד ימין, היוד השני הולך לצד שמאל. לא רואה זה את זה. מי אלה היודים? אחד העני והשני העשיר. העני לא ראה את העשיר, העשיר לא ראה את העני. אז נהיה קצר. אז אין צדקה. מה נהיה כעת? בדלת. השכינה דלה וענייה. כי אנחנו על ידי צדקה מחזקים את השכינה. וממילא מה קורה, מה התוצאה? יבוא קוף, רגל הקוף, זה הסיטרה אחרה, שולטת בעולם. ביידן ורדואן ואיראן, וכל הסבלה שיש בעולם, באו בדור שלנו. ואז הם מתחזקים. אז נהיה צדק. למה צדק? כי אני, מי יודע איזה עוונות היה לו בגלגול שעבר, הוא בא לשלם עליהם. אתה תבוא ותיתן צדקה, תיתן איזה אפילו פרוטה לעני או צ'ק או כל דבר אחר. שאתה נתת, זה רגל ההה. היה דלת, צדק, צדי דלת קוף, צדי קוף או דלת קוף, בסדר. עכשיו אתה תיתן לו, תשלים את הרגל של הדלת ויהיה מדלת ה. ונהיה מצדק צדקה. ומה עשית על ידי זה? חיברת יוד כבב עם האות ה. אז יקו יוד כבב, זה רומז לעולמות העליונים שהם מורידים שפע. אבל ה עבדה בגלות. שכינת, איך אנחנו אומרים בפתח אליהו? אות ה שכינת בגלותה. נו, ולהביא מחשבן טל. אז ההד לא נמצאת, היא בגלות, היא איתנו. איפה היא נמצאת? בתי האסורים. איפה שהחטופים נמצאים. איפה שהחולים, העניים, הנתקעים. אז ההד בגלות. כשאתה נותן צדקה, אתה מחזיר את ההד למקומה. זה אומר, והיה לשון שמחה. ותהפוך את האותיות, יהיה יוד כבבקה. והיה מעשה הצדקה, שלום. לכן כתב רבנו הרשש, שכשייתן צדקה, ייתן אותה ביד ימין, אל העני או הגבי ביד שמאל. והוא יסעו, אם למשל בויואך דוד, בית הכנסת גדולה, הוא לא יכול לקום עד שמה, לא רוצה שכולם יראו, אז מעביר, אומר, ואתה מושל בכל, מיד ימין ליד שמאל. מה הסוד? המטבע זה אותיות. או השטר, או כל דבר שאתה נותן. זה אותיות. היד שלך, הזרוע, זה אות וב. החמש אצבעות שלך, זה אות הראשונה. אז יש לך יוד, כבב. כף היד. של העני או הגבי, זה האחרונה. חן והיה, מעשה הצדקה, שלום. עוד אמר, עוד פירוש, פקחו לי תרומה, זה מדבר על בית המקדש. מה קשור לבית המקדש? אלא לי, לי תרומה, אומר בית המקדש, איך היה הר הבית, הגמרא אומרת, במסכת מידות, כמה היה השטח של הר הבית, כמה הוא? כמה? נו?
מי? איפה האדריכל? איפה האדריכל? 500 אמה על 500 אמה. אז 500 כפול 500, כמה אמות זה יוצא? 25,000. תעשו חשבון. כמה? לא נכון. לא נכון, 250,000 אמות מרובע. עכשיו, 250,000, אם תיקח משם את ה... את התרומה, כמה יוצא? 5,000. 5,000 אמות מתוך הזה. למה? הר הבית היה 500 על 500. אמה. החצר, ככה כתוב במדרש, החצר הכוונה מקום המקדש. הבניין עצמו היה 100 אמה על 50 אמה. זה בערך 50 מטר על 25 מטר. זה האזור של בית המקדש. עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. יוצא שהמקדש עצמו מכל ההר זה 1/50. למה? כיוון שאמרנו שהר הבית יצא 250,000, והנה החצר היה 5,000 אמה. אז לכן זה אמר ויקחו לי תרומה, תיקח מתוך הר הבית, תיקח לי תרומה, תבנה שם בית המקדש. עכשיו יש שאלה, מה זה ויקחו לי תרומה? היה צריך לומר ויתנו לי תרומה. מה, אתה בא לתת תרומה, אתה לוקח, אתה נותן. נו, מה התירוץ? מה? יפה, מי שנותן הוא לוקח, זה יפה מאוד, כן. ככה הגמרא אומרת, אבל יש עוד פירוש. אומר שישראל היו כל כך נדיבים, כל כך אהבו, היה כסף מונח ביד שלהם. רק שמעו שהקדוש ברוך הוא אמר לתת, מיד נתנו. זאת אומרת, היה צריך רק לקחת מהם. משה היה צריך רק לקחת מהם. לכן אמר, ויקחו לתרומה, כל כך נדיבים היו, שמיד. אומר רבנו מלאכם, הרי קנתי, הרי קנתי עליו השלום היה לפני 750 שנה בערך. זכותו תגן עלינו. היה מקובל גדול, והוא היה לו את ספר הזוהר, וכתב פירוש הרי קנתי על התורה, הכל על פי הזוהר. והוא מביא בפרשה שלנו דברים מבהילים, מה עושה הצדקה. אז הוא כותב שם, תמיד מרן חכם עובדיה היה מזכיר את זה. אדוני צדלך על יד ימיניך. שאתה לומד תורה, הקדוש ברוך הוא לומד תורה. מה אתה לומד? לומד גם. ראינו את זה בגמרא, בהרבה מקומות, שפגשו את אליהו, במה יקרא עשי קודשה בריחו? אז מה, איזה סוגיה הם היו? הוא היה עוסק בזה. למה? הקדוש ברוך הוא לומד מה שאנחנו לומדים כאן. אז אומר... עכשיו, כל דבר שאתה עושה, אתה מתעטף בטלית. בבוקר, הקדוש ברוך הוא מתעטף בטלית, שנאמר, עוטה אור כסלמה, נוטה שמיים כיריעה. אתה מניח תפילין, הוא מניח תפילין. אז בתפילין שלך כתוב שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ומי אמר שהוא מניח תפילין? שנאמר, ישראל אשר בך את פאר. פאר זה תפילין. נשום לאבלי ציון, פאר תחת אפר. הגמרא שואלת, אז בתפילין של הקדוש ברוך הוא, מה כתוב שם? מה משיבה? ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ, אנחנו לא כמו הגויים, בוז לכל השונאים שלנו, של כל האבדון, ולא יישאר מאומה. אז אומר, הרי קנתי, הקדוש ברוך הוא צל שלך. אתה עושה מצווה, הוא עושה מצווה. אתה לומד תורה, הוא לומד תורה. אתה הולך בית הכנסת, הוא הולך גם. אומר אבל, כשאתה נותן צדקה, אין למעלה מזה, זה הכי גבוה. למה? שמה השכינה עומדת כל הזמן וצועקת, ריבון העולמים, תיתן לעניים כסף, תיתן לעניים בגדים, תן להם אוכל, תן לאסורים בכלא אור.
תוציא אותם איך קוראים לזה, מהמנהרות, תרחם על החיילים שיחזרו בשלום. נמצאים באר דוב, בקור, בכפור, תשמור עליהם. מהאלה עם מחשמם וזכר זכרם, השפנים האלה, יעבדו ולא יקומו. שליחי איראן, בני כלבים, עוד מעט פורים יבוא, נשמיד את כולם. זאת אומרת, עכשיו, אז השכינה צועקת. אומר, כשאתה נותן צדקה, אתה מוציא מהכיס שלך מטבע או שטר ונותן לעני, הקדוש ברוך הוא גם כן מוציא מכיסו ונותן לשכינה הקדושה. אז אצל, לכן אמר, ויקחו לי תרומה בשביל שאני אתן. תגיד להם שהם ייתנו. כך כותב הרי קנטי, מביא לרעיון. אומר, ולכן תזכור מה שכתב הרשב"א, לא פעם חזרנו לרשב"א. הרשב"א כתב, למה יש היה ויכוח בין הראשונים. האם נתינת צדקה לעילוי נשמה מועיל או לא מועיל? היה בזמנו הרב, איך קראו לו, בר ששת. רבי יצחק בר ששת אומר שמה שהאדם עשה בחייו זה מועיל. אחרי מותו נותנים צדקה בשבילו, מה פתאום? כי הוא ברגע שהוא נפטר, די, נהיה מחסום. כל המצוות שעשה עד אז נרשמים, השאר זה לא, אתה עושה. אז הבנים עושים, מהכסף שלהם נותנים. נכון שזה כסף שהוא השאיר להם ירושה, אבל זה שלהם כעת. אז הוא אומר, לא מועיל כלום, ככה הוא טוען. אבל שאר הפוסקים חלקו עליו. הרשב"א כותב שמצווה אפילו בשבת, ביום טוב, שאני לא יכול לתת כסף, אתה עולה לתורה, הוא אומר, אתה תתרום ותגיד שאתה נותן כך וכך לעילוי נשמתו, ובאותו רגע כחץ מקשת, זה המילים שלו, כחץ מקשת, עולה בקשה שלך למעלה, מוציאים אותו מגיהינם. אז אומר, מכאן תראה מה זה, ויקחו לי תרומה, איזה מעלת הצדקה, כמה היא גדולה, כמה היא חשובה יותר מהכל. ולכן בגמרא מובא מעשה בבנימין הצדיק, שמעת עליו? איפה הוא קבור? בצפון? צפון. בבירת הצפון, בצפת, בתוך העיר צפת. שמה בנימין הצדיק, מה הוא היה, מה היה המקצוע שלו? גבאי של צדקה היה. הוא היה לו איזו עבודה שהיה מתפרנס, הוא היה בתור התנדב, היה גבאי של צדקה. מעשה בשני התרעבון, שבאה אישה אחת, אלמנה אצל בנימין הצדיק, ואמרה לו, רבי פרנסני, וזה היה בזמן בית המקדש, למה הוא נשבע בבית המקדש? אמר לה, העבודה שאין בקופה של צדקה כלום. העבודה הוא נשבע בית המקדש. אז אמרה לו, רבי, אם אתה לא מפרנסני, הרי אישה ושבעת בניה מתים. עמד ופרנסה משלו. היה יותר ממנו, היה מאכיל אותה ואת הילדים. לימים חלה, והיה צריך למות. עמדו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ואמרו לו, ריבונו של עולם, האם אדם שהיה אישה ושבעת בניה ימות? מיד אמר להם הקדוש ברוך הוא, בסדר, אני מוסיף לו על חייו 22 שנה. וחיה עוד 22 שנה, עברי, חנה 22 שנה. עכשיו שאלו המפרשים, מה העניין ב-22? איך זה יוצא החשבון? יש ויכוח. הגאון מבינה, תשמע איזה פירוש פירש. כותב הגאון מבינה שבמסכת סוטה כתוב שאם אותה אישה שקלקלה את דרכיה, אם היה לה איזה זכות, תולים לה 3 חודשים. יוצא אדם שעושה מצווה, אז נותנים לו הערכה 3 חודשים. עכשיו 3 חודשים נתנו לו בגלל הצדקה, אבל מה הוא החיה? כמה אנשים הוא החיה? הוא החיה 7 ילדים ואימא, 8, נכון? עכשיו כתוב שמי
נותן צדקה לעני, מתברך בשש ברכות. ואם מפייסו, 11 ברכות. אומר הגאון מווילנה, עכשיו 8 כפול 11, כמה יוצא? 88. תכפיל את זה בשלושה חודשים. נו יאללה. עוד רוב. כמה חודשים יוצא? 88 כפול 3. 264. מה יהיה איתך? 264 חודשים. אומר הרגל מבינה, כמה יוצא 264 חודשים? חשבון פשוט. 20 שנה זה 240 חודש, נכון? 10 שנים זה 120. 20 שנה 240. עוד שנתיים זה עוד 24, 264. את בדיוק. זה יוצא חשבון מדויק. כך כתב עליו השלום הגאון מווינה. המערשה, שוב פירוש אחר. כל אחד צריך להביא פסוק. המערשה אומר, כתוב בפסוק, וישב עמו ימים אחדים. ורש"י שם כתב, ימים אחדים, ימים מעטים. מה זה? איזה חודש. ישב יעקב אבינו אצל לבן, הסבא. סבא רבא, לבן. אנחנו נכון. אז אומר, אמרו, מה אמרו מלאכי השרת? ימות בשנים מועטות הללו. כמה זו שנים מועטות? כמה שנים שישב יעקב אבינו אצל לבן? כמה זמן הוא היה בבית לבן? 20 שנה. זה ל-20 שנה בביתך, עבדתיך. ועוד שנה הלוך, שנה חזור, שנתיים בדרך. איך? ויעקב נסע סוכותה. ויבנו בית. מקנה הוא עשה סוכות, אז הנה עוד שנתיים, אז שנתיים פלוס ה-20, 22 שנה, לכן נתנו לה, נתנו לו, לרבי, לבנימין הצדיק, צוותות הגן עלינו, 22 שנים, פלא פלאים. מאיפה לקחו את זה? מאיפה לקחו? מה זה? הקדוש ברוך הוא יש לו אוצרות, אוצר מתנת חינם. וכשהוא נותן, בעין יפה הוא נותן, אומרת הגמרא. אומר, אחרי זה תמשיך הלאה, כאן וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. אתה סופר, תכלת וארגמן, תולעת שני ושש ועזים, כמה נהיה? ואורות אלים, שבע, מראש שלך שבע, ואורות אלים מאודמים, ואורות תחשים ועצי שיטים, שמן המאור, וסמים לשמן המשחק, כתור את הסמים, כמה נהיה? 13, לא למדתם בעל התורים, זה אתם לא לומדים בעל התורים, אז בעל התורים סופר 13 דברים. מה? יש 15. לא נכון, אתה לא סופר נכון. אתה איך זה יצא 15? תגיד לי. מה פתאום? בסמים זה על כולם. בסמים, שמן המשחה ולקטור את הסמים. הבסמים היה למה? בסמים היה. לשמן המשחה ולקטור את הסמים. הבנת? כן. בקיצור, אומר הנביא, אומר לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא, כל מי שיצטער בצער של ירושלים, ואמר תיקון חצות, והיה מצטער בתשעה באב, והיה מתפלל על הגאולה, יקבל 13 מתנות. מה עם 13 מתנות? אנחנו לא מבינים מה זה, אבל זה דברים רוחניים. כתוב שמה, ועדך עדי, ועתנה צמידים על ידייך ורביד על גרונך. אתה סופר? ועדך עדי, ועתנה צמידים על ידייך ורביד על גרונך. ואתן נזם על הפך, ועגלים באוזנייך. והכתוב, עטרת תפארת בראשך. זה כתר. אחר כך מה יהיה? ותעדי זהב וכסף ומלבושך שש
למשי ורקמה, סולת ודבש ושמן אכל, וטיפי במאוד מאוד, תפצחי למלוכה, כמה נהיה? אמרת לך תספור, מה אתה עושה לי ככה? אתה מקבל מיליונים ואתה לא אכפת לך? 13 מתנות נותן לנו הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא. זה לא מה שהנביא מדבר במשל. נזם, תעתרת, אנחנו לא יודעים אפילו מה זה, זה מתנות נפלאות. אז אומר, זה ה-13, אומר, אתה נתת לבית המקדש 13 דברים, תקבל 13 מתנות. כן, הרי זה אורות תחשים, מעצה שיטים. מה זה אורות תחשים? מישהו עד התחש. אתה מאמין שאני יכול לשמוע 10 אחדים בבת אחת? מה שאין הפה יכול לדבר ואין האוזן יכולה לשמוע. נו, תגיד מה? מה זה התחש? מה זה תחש? חיה? והיא חיה טהורה? כן. איפה היא? אבל איפה היא? ראית אותה בגן החיות? אז צריכים להחזיר לך את הכסף. אז רש"י כתב, זו חיה שהייתה לאותה שעה בלבד. כך כתב רש"י. אבל הזוהר הקדוש אומר משהו אחר, רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום. אומר שבהר סיני התגלתה החיה הזאת. והיה להם אותה במדבר. ולכן ציווה אותם, ואורות תחשים וארצי שיטים. ממשיך הזוהר ואומר שהתחש הזה הוא היה בצד של הסיטרא אחרא, ובמתן תורה עבר לקדושה. ומה הקשר? זה קשור משהו עם התפילה של ראש השנה. מה אתה אומר בראש השנה? נראה אותך. נו, זה תשובה מאוד פשוטה. איך? מה מלכות הרשעה? מה זה קשור? תחש יש שם? אני רוצה תחש. בית טבח, בית גחם, בית תחש, בית מאכל. איך הפסוק מתחיל? הנה מלכה ילדה גם היא בנים לנחור אחיך. לא, זה לא הפסוק הזה. נו, הלאה. ופילג שור שמה ראומה, ותלת גם היא את טבח ואת תחש, שתוק רגע, ואת גחם ואת גם מת מאחה. אז אומר הרב חידא, כותב, ופילג שור שמה ראומה, אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, ראומה, תראה מה בין הבנים שלי לבין הבנים של הגויים. שיש להם ראש השנה שלהם, מה הם עושים? יורים. יורים באוויר. יורים רקטות, יורים זה, קופצים מהגגות. רק שור שמה ראומה. בלונדון לבד, 500 הרוגים בתאונות דרכים. בלונדון לבד. לך תעשה חשבון בכל העולם, כמה מתים. זה דילול אוכזוסים. הבנת? אז אומר, ואילו ישראל, מה עושים בראש השנה? כולם בבית הכנסת. פילגשו שמה ראומה. בטלת גם היא טבח. מה זה טבח? ראשי תיבות. אתה רוצה לדבר במקומי? את טבח טוענים בעלי חובות. ואת גחם גזור חיים מוות. ואת תחש תקעו חודש שופר. תחש ואת מעכה מלך על כל הארץ. זאת אומרת, זה התחש הזה היה בן, זה בני אדם היו, נכון? הם מאיפה יצאו?
מנחור. הנה הילדה מילכה גם הן בנים נחור אחיך, את עוץ בכורו ואת בוז אחיו, ואת כמואל אבי ארם. פילגשו, שמה ראומה, זה בני הפילגש. ותלת גם היא, את טבח ואת גחם ואת תחש ואת מעכה. ככה מסיים הפרשה. ואתה קורא את זה בראש השנה ואתה לא מבין מה זה נכנס פה. אז רב חידה אומר, תדע מה זה. אז אומר, זה התחש, אומר הזוהר הקדוש, אמר להם, תיקחו אותו, תשימו אותו, את האורות שלו בבית המקדש, אני רוצה אותו במשכן. טוב, אחרי זה ועשו אהרון עצי שיטים. למה אמר ועשו? לשון רבים. ואחר כך יש ועשית, יש ו... נו? למה ועשו לשון רבים? אתה חתן התנך, זה אתה בחופש עכשיו. נו, למה אמר ועשו? תענה לי. נו. ש? היה, כל אחד יגיד לי... לא, אבל למה אמר לשון רבים? ואחר כך אומר לשון יחיד. לכל יהודי יש חלק בתורה. אין אדם שאין לו חלק בתורה. לכן כל אחד יש לו חלק בתורה. ואם תאמר, אדם שלא לומד מסכן, מה יעשה? ואין לו שכל ללמוד. אם הוא מחזיק בידי הלומד, עוזר לו, מדליק לו את האור, מטפל בו, או האישה שהיא פטורה מלימוד תורה, אז איך היא תזכה? יש את חיים מי ימצא. אמר, בטח בה לבעלה, שאלה לא יחסר. היא תעזור לבעלה ללמוד תורה, ואז על ידי זה היא זוכה לקבל שכר. אז זה אמר, ועשו אהרון ביחד, כולם שותפים בקיום התורה, גם המחזיק, הוא לוקח חצי. ולכן אמר, תראה באהרון, כל המידות שלו חצויות, נכון? כמה המידות, מה כתוב שם? הנה, אני פותח לך את הספר. אמה 2.5 אורכו, ואמה 1.5 רוחבו, ואמה 1.5 קומתו. כך כתב רש"י גם, כל מידותיו חצויות. למה חצויות? שכמה שאתה תלמד, עדיין לא הגעת לחצי. אל תתגאה. ולכן כל המסכתות מתחילות בדף ב', ולא בדף ד', ולא בדף א'. להראות שעדיין א' לא למדת. זה אמר ועשו אהרון, לכן אמר ועשו. חצי. אומר רבנו בחיי, זה הסיבה שהגאון הכי גדול, גם כשהוא יהיה בן 120, קוראים לו תלמיד חכם. הוא עדיין תלמיד, כי כל הזמן יש מה ללמוד עוד. לכן אמר ועשו. אחר כך הוא אומר עוד דבר, מה זה ועשו? תשבור את הגוף שלך. תמנע שינה ואכילה, איך כתב הרמב״ם? לא תימצא בארץ החיים, לא תימצא במי שמעדן נפשו עליה. אומר, אתה יודע מה, תן לי ללכת לאכול רגע במסעדה משהו טוב, לשתות משהו, יש מזגן, יש תאורה, יש מנורת חשמל, ואחר כך הוא לא לומד, הוא נרדם. עד שמדיקים לו, הוא נרדם. אז זה לא שווה כלום. צריך ללמוד תורה בכל תנאי ובכל מצב. וגם לשבור את המידות שלו. כותב רבן בחי, אומר, צריך לשבור את המידות, גם יש לו גאווה. לא ביישן למד, ולא הקפדן מלמד. איפה זה כתוב? לאיוב? לאבות. אבות. כן. אבא של מי זה? אני לא יכול ללמוד תורה בלי לדעת מסכת אבות. זה העניין. כן. עכשיו, אומר רבנו בחי עוד דבר פלא. אומר, תספור כמה היה? ה-2.5 אורך, 4.5 רוחב, בוא תחבר אותם. כמה נהיה ביחד? ארבע. ארבע? ארבע. ועוד 4.5? כמה נהיה? 5.5. 5.5, נכון? 5.5. אומר 5.5,
כמה היה אמה של בית המקדש? כמה? כפול. תגיד כמה? לא מחלוקת. כל דבר אתה עושה מחלוקת. כמה טפחים היה אמה של בית המקדש? שש. תכפיל את השש על 5.5. כמה יצא? 33. אומר הרבנו והי, זה סוד הפסוק שלפני שאדם לומד ורוצה שיפתח ליבו בתורה, יאמר פסוק, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. זה למה היה גל טפחים בארון של בית, של התורה, ארון התורה, היה שם גל טפחים. לכן אמר, זה מבית ומחוץ. עכשיו, אמר מבית ומחוץ. למה מבית ומחוץ? אתה כל הזמן צוחק. למה מבית ומחוץ? מה זה בא לרמוז? מה שבפנים, גם בחוץ. מה? תסביר דבריך. אתה אומר לי דברים סתומים. תוכו כברו, שמעת? זה אחד. עוד פירוש. מה יצר רע? מה הבאת אותו? הוא לא פה בכלל. הוא הלך לאיראן. גהנם. איפה זה? זה שבוע שלם לא היה פה. והיום הוא שותק כמו איזה... איפה היית? שבוע שלם נעלמת. הפנקס פתוח והיד רושמת. דיר בלק. ג'ירו, תודה. אז אומר עוד פירוש, מה זה מבית ומחוץ? בית זה אתה למדת, מחוץ צריך תלמד אחרים גם. הבנת? צריך ללמוד וללמד. נכון? איך אמרנו? אדם לעמל יולד, מה אמר מרן עליו השלום? ללמוד על מנת ללמד. זה אומר, ועשו אהרון, לכן אמר לשון רבי מבית ומחוץ. עכשיו, עוד דבר, יש פה עוד חידה מעניינת. אמרה בסנהדרין אומרת, בדף כ"ט, כל המוסיף גורע. מכיר את זה? מה הסימן של כל המוסיף גורע? איך? וסימנך דלעת. סימנך דלעת, מה פירוש? זה לא טוב. דווקא אני קניתי פעם יצא משובח שבמשובחים, לא שלמה, אבל חתיכה. זה לא טוב. מה הפשט? לא, זה לא ככה. דעת מה? נכון. נכון, אבל הגמרא אומרת שמה וסימנך שכל המוסיף גורע 2.5 אורכו. ועמדו כולם להבין מה התכוונה הגמרא. 2.5 אורכו, מה זה קשור לכל המוסיף גורע? אז רש"י אמר, רש"י באר שמה, מה זה כל המוסיף גורע? אומר רש"י, נו, מה אמר רש"י? ברח לי מהראש. כן, אמר א-200, האלף של א-200, הוסיף, גרע. למה? אם היה אומר 200, לא א-200, אלא 200, אז היה 200 אורך. עכשיו הוסיף אלף, נהיה רק שתי אמות. אז הוריד, 198 הוריד לך. כך אומר רש"י. הגאון מבינה, יש לו פירוש משלו. תמיד הוא בחשבונות הוא אריה. אז הגאון מבינה כותב, 2.5, לא האלף, הוו של וחצי. אם היה אומר 200 חצי אורכו, זאת
זאת אומרת, חצי של המאתיים. זה היה יוצא מאה. אמר המאתיים וחצי. אז המאתיים ועוד חצי. אז עכשיו הבנת שזה לא, לא כמו שחשבת. זאת אומרת, זה לא חצי, אלא שתיים וחצי. לא המאתיים וחצי. כן. ואם היה אומר המאתיים חצי אורכו, חצי של המאתיים. כך מפרש הגאון מווילנה. אחר כך מאמר, התוספות שואלים, תוספות על, על התורה, בעלי זקנים, בעלי התוספות, שואלים, למה היה צריך לעשות, איך הוא עשה שלוש ארונות, נכון? מה עשה? אחת של זהב, אחת עץ ואחת של זהב. אומר שהכל יהיה זהב. למה יעשה זה? שלושתם יהיה זהב. אה? מה אתה אומר? מה דעתך על זה? אה? למה לא כולו זהב? יפה, אתה אומר יפה, כן, יש פירוש כזה. אבל התוספות שם מתרצים שאם היה כל זהב היה כבד. אי אפשר להרים. אי אפשר להרים. אבל, כל המפרשים תמהו, מה, איזה תירוץ זה? הלא אהרון היה נושא את נושאיו. אז מה התוספות אומרים שזה היה כבד? לא בהתחלה. או, שמעת? הנה התירוץ. שברגע שהיו באים להרים, זה כן היה כבד. אחרי שהרימו, זה היה קל. הוא היה נושא אותם. אבל החוכמה היא להתחיל, היי, הופ! הבנת? זה אמר איך באר הגאון. אחת, פני שהכל, תנא רבי נתן אומר, שהוא שוחק, אומר, הדק היטב, היטב הדק, פני שהכל, יפה לבד, מה זה פני שהכל יפה? מה קשור? אומר, אלא שהבסמים היה דופק ב... הוואן, אתה יודע מה זה הוואן? מכתשת, טוח, טח, טח. אז עכשיו, כדי שיהיה לו חשק לעבוד, אז הוא היה אומר, הדק, תב, תב, הדק, הדק, תב, תב, הדק. מנגן לו. אז כמו היי הופ, אומר, כשאתה בא להרים עמוד, פעם אתה לא זוכר, לא בימיך. חשמלאים שהיו באים לסדר עמודי חשמל ברחובות, אתה יודע, כל עמוד כמה שוקל? 300 קילו. אז איך היו עושים? היו באים איזה שלושה, ארבעה פועלים, אומר, היי, הופ, ומרימים. אז אומר, מפני שהכל יפה לבשמים, על ידי שהוא היה מנגן, אומר, אז היה הכל יפה, אבל הפשט, הכל, אבל שיוצא מהפה, נכנס בבשמים, נותן ריח טוב, נהיה ריח. זה, הגמרא אומרת, חמרה ורחיני פיקחין. יש הפוך, היין מהבשמים. בשמים צריכים הבל, דיבור. הדיבור לבשמים זה טוב. כי על ידי זה הריח שלהם מתפשט. אבל יין הפוך. אם תשאיר אותו פתוח ותדבר לידו, רחת עלק. תזהר, עוד מעט פורים. אני אדבר הרבה ליד יין. כן. אז זה אומר, לכן, אז אהרון היה נושא את נושאיו. אז אומר התירוץ, ברגע שבאים לרים, זה היה כן כבד. לכן התורה חסה, אמרה, יהיה גם וגם. חתם סופר כותב, שכל המסעות שהיו למעלה, יש בגמרא. בגמרא מסכת שבת. מי שנושא מסע ברשות הרבים, אם הוא מעל עשרה טפחים, הגמרא אומרת חייב, שכן מסע בנקהת היה מעל עשרה טפחים. הגמרא בשבת. אז מבקשים, מה מסע בנקהת? הרי היה נושא את נושאיו. מה הגמרא מביאה משם ראיה? אז התירוץ שמה, חתם סופר. הוא מתרץ מפני שבשעה שהיו מרימים, זה כן היה כבד. אבל אחרי זה,
שהולכים עם זה, זה היה כמו קל, כמו שמן. עכשיו, אחר כך, ועשית שולחן עצי שיטים. שולחן, ידוע מה שכתב הזוהר הקדוש. זוהר הקדוש כמה צועק על אלה שאוכלים ושותים ולא דואגים לעניים. ולא רק בשבת וחגים, גם ביום חול. אכלת, תביא איתך מישהו. אומר רבי שמעון, כל פעם שאתה יושב על השולחן לאכול, תזמין עוד אחד שיאכול איתך. כי זה המצווה האמיתית. מה? מה גם? בחתונות בעיקר, אנשים יהיו משוגעים. היום עושים חתונות בשביל הדודות והדודים. גם ברית מילה עושים ככה. באולמות. ואין, שמים שם שומר באולם. אז, וזה עיקרו של הסעודה בחתונה, זה היה לעניים. הפוך. אתה יודע, אני אספר לך סיפור. פעם, מעשה שהיה איתי, לפני 30 שנה, 40 שנה, משהו כזה, היה מישהו מהשיעור, אמר לי, הרב, הבן שלו מתחתן, איפה? לא פחות ולא יותר, בתל אביב, על שפת הים. איך קוראים לזה שם? איך? ברח לי מהראש, יש שם השם. דולפינריום, בדיוק. הגעתי לדולפינריום עם תיק והכתובה והכל איתי. עומד מאבטח בכניסה, אומר לי, לאן זה? אמרתי לו, החתונה. מה קוראים לחתן? אני צריך לדעת מה קוראים לחתן. אז אני אמרתי לו, מה אתה רוצה ממני? אני צריך לכתוב את הכתובה, בלעדיי אין חתונה. בקיצור, מתחיל להתווכח איתי. עד שהוא מתווכח, מזל, אבא של חתן בא, הכניס אותי. אמרתי לו, יופי. ומה יהיה אם יבוא אני, רוצה לאכול? הבנת? הדולפינריום. תלך לדולפינריום, תאכל שמה. הדגים אוכלו אותו. אז אומר הזוהר הקדוש, ועשית שולחן, מה הרעש? ועשית שולחן, שולחן, אומר, אם תהפוך את המילה שולחן, יהיה לנחש. למה להורות? מי שלא מאכיל עניים, זה בא נחש, אוכל את האוכל שלו. ואז הרופא אומר לו, אסור לו לאכול מלח, אסור לו לאכול לחם, אסור לאכול סוכר, אסור לאכול זה, איי, ודאי, ימות מרעב. אז תאכל את הרופא, וגמרנו. אומר רבי יצחק קארו, מי זה היה רבי יצחק קארו? מה? רק דודו? רק זה? הוא נתן לו את ביתו לאישה. כן, והוא גידל אותו. בעל תולדות יצחק, יש לו תולדות יצחק על התורה. רבי יצחק קארו, זכותו תגן עלינו. אומר, וכן היה מנהג בספרד שהיו עושים מהשולחן שלהם ארון קבורה. למה? הוא אומר שהשולחן יעיד כמה עניים אכלו על השולחן הזה. וכן, כמה תורה למדנו על השולחן. והכל לשם שמיים. אז למד תורה והיה זה, אומר שמה. אומר, וראיתי חיית אחד שהיה נאמן ביותר. היה מוכר, הוא היה מוכר בעצמו את הבדים. אז היו קונים לפי מטרים של חליפה. אז אתה זוכר פעם שהיית הולך לחנות, אפילו קונה גיליון של נייר או פורים עוד בעת, אז תחפושת, צריך לקנות זה, זה. אז מה היו עושים? לא, מה אתה? אתה אנטיקה אתה. על השולחן, השולחן שלו היה מטרים. גם מפת שולחן, הוא היה, כמה אתה צריך? 4 מטר, הוא סופר 4 פעמים, גוזר, בדיוק יוצא על המילימטר. אז השולחן היה גם סרגל, בשביל למדוד. אז היה השולחן, זה היה, אז היה קונה ומוכר לפי השולחן שלו. אז הוא ציווה שיקברו אותו בתוך השולחן, יעשו מהשולחן ארון, שיעיד עליו שמה שהוא לא גנב מאף אחד ולא רימה. הבנת? זה המעלה של השולחן.
ומביא שם מעשה עם רבי משה זברו, שמעת עליו? כתב ספר כסת הסופר, עד היום, כל ההלכות, גם האשכנזים, גם הספרדים, הולכים לפי רבי משה זברו. היה איש קדוש מאוד. איפה הלוואי הסופרים של היום? אוי אוי אוי. אתם לא יודעים מה קורה היום בשוק של הספרות, נורא, והיום צריך לבכות יומם בלילה על מה שקורה. אז הוא היה מכוון שם הוויה בקולמוס, כמו בזוהר, מה שם הוויה. הזוהר אומר, אתה לוקח עת וכותב, אז אתה צריך לכוון איך שכותבים תמיד בשלוש אצבעות, נכון? נכון? כך כותבים? הנה, נכון? השלוש אצבעות זה יוד, זה כ' וזה ו'. והקולמוס זה ההא האחרונה. אז אתה כותב את דברי תורה, כותב שמה, מזוזה, כותב תפילין, כותב ספר תורה. אתה כותב, תכוון שאתה מחבר שם הוויה, יוד כ' ו' כ'. תראה מה היו מכוונים אז כשהיו כותבים. אז אומר הזוהר הקדוש, שזה עשית שולחן, אז רבי משה זברו עליו השלום, היה כותב תפילים, מזוזות לאנשים, והיה מכוון בשם הוויה. עכשיו מה היה עושה? היה לו קולמוס מיוחד, שבקולמוס הזה היה כותב שמות הקודש. היה אומר, לא ייתכן, באותו קולמוס, אני אכתוב עשיו, ואכתוב שם השם. או באותו קולמוס אני אכתוב עמלק, מה שמו, או איראן, או סין, או סין, סיני, ואני אכתוב גם שם השם. אז היה לו קולמוס מיוחד לשם השם. רבנו חיים בן עטר, אתה יודע, גם הוא היה סופר. מה היה עושה? שהיה כותב מזוזה או תפילין, כמה פעמים אזכרות יש בתפילין, אתה יודע? שמות השם? כמה? ככה זוהר אומר, הזוהר ספר במקומך. 21 אזכרות יש בתפילין, כמניין אקי. אז הוא היה על כל שם, יורד תובל, מתנגב וכותב. עוד פעם, עוד שם, יורד תובל. למשל, הפסוק, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שלוש שמות ביחד, לא. על כל שם, תבילה בפני עצמה. תראה מה זה קדוש היה. אז אומר, רבי משה זברו ציווה לפני מותו שכשהוא ייפטר יתחו את הקולמוס שהוא כתב בו שם הוויה וישימו לו ביד. והגיע הזמן של הלוויה. באו כל הבית דין והרבנים של העיר בספרד. ובאו, אז אמרו, נו, נתחיל את ההספד, תרימו את המיטה. באו להרים את המיטה, אפשר להזיז אותו. נדבק לארץ, לאדמה. מה שעושים, אמרו אולי נעשה לו אתרה, עשו לו אתרה, ביקשו ממנו מחילה, אמרו שמע ישראל, אמרו ויהי נועם שבע פעמים, כלום. עד שהבית דין אמר להם, תגידו, הוא ציווה משהו? אמרו, כן, הקולמוס, אתה לא שמת, הוא אמר, אמרתי לך, הוא אמר, אמרתי לך. הלכו, הביאו את הקולמוס, שמו את זה ביד שלו, ברגע אחד על ה... כדי שיהיה קידוש השם. אני אומר מזה קידוש השם גדול, אז תראה מה זה קולמוס. אז אומר, זה הקולמוס, השולחן, זה לחם תמיד, לפניי תמיד. מה זה לחם תמיד? היום אין לנו בעוונות את השולחן, אבל יש מצווה, זוהר כותב, שיקח 12 כיכרות. שמה 12 כיכרות, הוא ואשתו לבד. כמה הם אוכלים. אז יקנה לחמניות קטנות, כל אחת כזית, יקפיא אותם, וכל סעודה יעשה מחזוריות. הבנת? ככה יעשה. וגם אומר רבי שמעון בר יוחאי, סגולה שלא יחסירו מזונותיו לעולם, לא יוריד את הלחם מהשולחן כל השבת. מליל שבת, אחרי שאכל, ישאיר חתיכת פת, ויחסה אותה עם המלח, יחסה אותה, בבוקר ישים עוד פעם מערוך את השולחן מחדש, יכול לאכול את החלק הראשון,
אבל יישאר לסעודה שלישית. סעודה שלישית יישאר עד הבדלה, אחרי הבדלה תנקה, תקפל את הכל. אז כך צריך להיות. נחם תמיד, לפני תמיד. הכך אמר, ועשית מנורת זהב טהור. מה פירוש זהב טהור? ודאי זהב טהור. הגמרא במסכת יומא, שמה בדף ממדלת. תרשום! יומא ממדלת. הגמרא אומרת שבעה מיני זהבים הם. מה נפקא מינה? דוד המלך היה לו שיער צבע זהב, אבל לא צבע אחד, שבעה סוגים, שבעה צבעים. מה הם השבעה? הגמרא מונה אותם. זהב טוב, זהב אופיר. אופיר, מביאים אותו מאופירה, אופיר. אני יודע איפה זה? ליד אפריקה. אחר כך זהב מופז. מה זה מופז? אה? מה זה זהב מופז? מה? אם היה חושך ומוציאים את הכלי הזה, נהיה כמו שמש בכל הבית. אור! מופז. אחרי זהב מופז, הגמרא מביאה, היה זהב שחוט. מה זה שחוט? שחטו אותו? אה? נמשך כחוט. אל תמציא פירושים. נמשך כחוט. תהיה נאמן למקור. כמו מסטיק. יש היום זהב כזה? נעלם. זהב שחוט. אחרי זהב שחוט, מה בא? זהב סגור. מה זה זהב סגור? תתחיל מההתחלה. כשהיה מגיע משלוח הזהב הזה לעיר, כל החנויות הן סוגרות. כי אין להם מה למכור, הזהב הזה עובר את כולם, סוגר את כל העסקים. זה זהב סגור נקרא. אחריו, מה זהב? מה אמרת לי? פרוויים. מה זה פרוויים? שני פירושים יש. שני פירושים, שהיה בצבע אדום כדם של פרים. ככה הגמרא אומרת. צבע אדום, זהב אדום אדום, בצבע של דם פרים. לכן קראו לו זהב פרוויים. דבר אחר, שהיה צומח. הרי בבית המקדש שלמה המלך, מה עשה? קורות בתינו ארזים. ראיתנו ברוטים. מה הפירוש? קורות בתינו ארזים. הוא הביא זהב מגן עדן, הביאו לו, וציפה את העמודים של בית המקדש בזהב. והיום היו רואים את זה בגובה מטר, מחר שתי מטר, מחרתיים שלוש מטר. ככה היה צומח הזהב עד התקרה. אז זה זהב פרוויים, פרה ורבה. אז אמר, אבל המנורה טהור. מה זה טהור? שמשאירים אותו באש, נשאר אותו כמות. זה זהב שאין אותו בעולם. זה כמה שאתה תתיך אותו, הוא נשאר באותו משקל. לא יורד ממנו אפילו מיליגרם. זה זהב טהור. ואמר, מה זה המנורה? מנורה באה לרמז על תורה שבכתב ותורה שבעל פה. ללמוד אותם שניהם יחד. תורה שבכתב זה קל. הרי מה היה במעמד הר סיני? קפה עליהם רק כגיגית. אבל למה קפה? הרי הם אמרו, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. או, יפה. אז אמרו, תורה שבכתב אנחנו מוכנים לקבל. תורה שבעל פה, זה מלא, מלא הלכות ופרטים, חומרות וסייגים וגדרים וכולי. לא יכולים, לא נוכל לעמוד בזה. אומר תורה שבעל פה ותורה שבכתב, מקשה. מקשה תעשה אותם, תחבר. אומר רבי שמעון בר יוחאי, משהו פחד. אומר שאתה בא ללמוד הלכות, אין ישר להתחיל את ההלכה. קודם תגיד את הפסוק. מה?
אז עליו השלום, רבי בן ציון אבא שאול לימד אותנו, אומר, אתה נגיד, אומר הלכה כעת נושא של בשר בחלב. אתה תתחיל כך, כתוב בתורה, לא תבשל גדי בחלב אמו. איפה זה כתוב? איפה? מתי קראנו את זה? יפה, שבת שעברה. אז כתוב שלוש פעמים, לא תבשל גדי בחלב אמו. ודרשו רבותינו, אחד איסור אכילה, אחד איסור הנאה, אחד איסור בישול. ועכשיו אתה רוצה לדבר על הלכות בישול, תגיד הלכות בישול. אז תתחיל מתורה שבכתב. צריך לחבר תורה שבכתב עם תורה שבעל פה. ואז את המנורה הזאת, עד ירחה, ירחה וקנה. מי זה ירחה? מי זה ירח? זה שמחזיק בידי לומדי התורה. המחזיק, הוא נקרא ירח. כמו הירח, מחזיק את הגוף. ואחר כך קנה, זה התלמידים שיושבים סביב המנורה. הרי המנורה זה הקנה האמצעי, וסביבו יש שישה קנים יוצאים מצדיה. ומה זה השישה קנים? כנגד שישה סדרי משנה, שישה סדרים. וגם הם כנגד ימי השבוע, שבת באמצע, ראשון, שני, שלישי מכאן, רביעי, חמישי, שישי מכאן. מה הפירוש? לשבת, הזוהר אומר, אי אפשר להגיע לאור של שבת בבת אחת. יש שלושה ימים של הכנה. רביעי מתחיל להיכנס חלק הנפש. כל 24 שעות של יום רביעי. 24 שעות של יום חמישי מתחיל להיכנס חלק הרוח. עכשיו הלילה, איך שנהיה הלילה, התחיל להיכנס חלק הנשמה. עד מחר בכניסת שבת, ואז תבוא שבת. שבת יוצאת, היא יוצאת אוטומטית. מתי? מוצאי שבת, בצאת הכוכבים. אז יקח לך יום ראשון, מסתלק הנשמה, האור של הנשמה. יום שני מסתלק האור של הרוח, יום שלישי מסתלק האור של הנפש. איך שהוא נגבר, מתחיל לבוא האור של הנפש שבת הבאה. לכן ברביעי, כך גם בגמרא אמרו, זה כבר הכנה לשבת. אבל ראשון, שני, שלישי, זה עדיין אור של שבת שעברה. זה הולך ככה, שלוש מול שלוש. אז זה המנורה. וגם מה היה במנורה ימי השבוע, ויש שם שישה קנים. למה שישה קנים? מה העניין של שישה? אלא בתורה הקדושה יש כשר ופסול, אסור ומותר, טמא וטהור. אז יש, זה שישה, שישה קנים. יש מצד ימין, יש מצד שמאל. אחרי זה גם יש שבע חוכמות, כך כותב הרמב״ם. יש בכולם בתוך התורה. מה הם שבע החוכמות? הראשון. היגיון. היגיון זה פילוסופיה, זה סיבה של כל דבר ודבר, הסיבה. אחר כך חשבון, גיאומטריה. אחריו יבוא שיעור. שיעור מה זה? אתה מזמין, נגיד, קבלן שיבנה לך, 106 קומות, מגדל. אז מה, כמה, אז יבוא אדריכל, הוא צריך לתכנן לך כמה ברזל אתה צריך, כמה חול, כמה מלט, כמה עצים, מה עם קונסטרוקציה, מה עם, אני יודע מה, ויטמין B, ויטמין D, הבניין צריך, וכמה קומות באדמה לפני כן גם צריך. כל זה תוכניות, הבנת? כן, אז זה צריך לתכנן. זה יודע להגיד לך בדיוק כמה חומר אתה צריך מראש. זה נקרא חוכמת השיעור. הוראי בניין, יש הרמב״ם כותב, היה פעם חכם אחד, אמר לתלמיד שלו, היה תלמיד חרוץ, אמר לו, כלב. הוא ענה לו, אתה. מה, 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 מה? מה לבנים לקודש? כן.
כלב כמה לבנים בכותל. הוא אמר לו, אדוני, 90 המה. אז הכל יודע, מסתכל על הקיר, יודע כמה לבנים יש. בלי לספור. ונותה, זה חוכמת השיעור. רק חוכמת הרפואה. רפואה זה לא רק ל... היום אין חוכמת רפואה, היום זה המחשב, בינה מלאכותי. אתה תלך לפרופסור הכי גדול, מה הוא עושה? עברת בדיקות? דבר ראשון שואל אותך, איפה הבדיקות? אז איזה רופא אתה? גם אני יכול להיות יותר רופא. אמר לי רופא אחד שהחולים שבאים אליו הם כבר יודעים לפניו את כל הבעיות. הם מסתכלים בכל המחשבים, בכל התוכניות ומביאים לו עבודה מוכנה. אז זה לא רפואה, אבל רפואה של פעם, הוא רואה את הבן אדם, יודע מה הוא סובל ומה התרופה שלו. הרי הרמב״ם היה לו פטר, העוזר שלו, נכון? והוא היה יהודי, חשבו, בעלי התוספות חשבו שיש לו גוי, פטר כל רחם. אז אמר לפטר, הגיע רבי אברהם בן עזרא עמד בתור, כל יום היו 50-60 איש עומדים בתור. נכנס רבי אברהם בן עזרא, עמד שמה בין האנשים החולים, ראה אותו, אמר לפטר, זה תן לו חצי דינר. הוא ידע שאין לו שום חולי, רק אני, חצי דינר. אז זה הרפואה. אחר כך יש חוכמת הניגון, מוזיקה. מה שיש שם? איזה אוקטבות, איזה מקם, איזה זה, וואו וואו וואו. אחר כך חוכמת הכישוף, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, חוכמת האלקות. מעשה מרכבה, מעשה בראשית. השם יפתח ליבנו בתורה הקדושה. נזכה ללמוד ולמד, לשמור ולעשות ולקיים. יש עוד שבוע לשובבים. נו, נר לכבוד משה רבנו. 690. חוננו, יא חוננו. חוננו. משה ראה מהמנה, שרתה עליו שכינה, 120 שנה אשר חי בארצנו. עוד פעם. שם מצרים לשמה, עשה בהם נקמה, בעוז ויד רמה, משם הוא הוציאנו. הוא לשמיים עלה, נצח מלאכי מעלה, הנחיל לעם סגולה את תורת אלוהינו. זה כתב אותו רבי יוסף חיים, את השיר הזה. נו, איפה, כמה הגענו? 690. 690. מה שלומכם? ברוך השם, מה חדש? יהודים נמצאים ליד מירון ולא נותנים להם להיכנס משטרת ישראל. איפה? מירון. משטרת ישראל סגרה את האתר. נו, כמה היה? 690. כמה היה? 690 פעם ראשונה? 1,000 פעם ראשונה.
המרוקאים ניצחו. נו, נו. אני חצי פרסי הרב. המשך. נו? 690 אלף. עד 1800 מגיעים. אלף פעם ראשונה. בוקה. אלף פעם ראשונה. אלף פעם שנייה. נו, עוד קטע. שלום רב על משכבו, מה יופיו ומה טובו, דובר אמת בלבבו. נו, אלף פעם שנייה, פעם שנייה וחצי, זכה מי שברך אבותינו כדי.